ברוך הבא ברוסיה, ארץ אפשרויות מוגבלות. תודה רבה. תשמע, מצב בארץ כבר היה בלתי נסבל. לא דואג, אנחנו דואגים לך הכל פה. מה עבדת בישראל? מנקה. ברוסיה, אתה מנצח מוח בכיר, מזל טוב. אבל אחי, אני לא מבין בזה כלום. בלט. טוב, בוא נראה מה עוד יש לי פה. סליחה, אתה יכול בבקשה לפתוח את התיק? ראית איך מדבר? זה מצחיק! אתה יכול בבקשה לפתוח את התיק? אז איך אומרים? פתח התיק, בבקשה! אגב, שמת לב שלא משנה איך תגיד את המילה זנבות, תמיד זה ישמע בעברית. זנבות. זנבות. וואלה, נכון! תגיד, דני! יוסי. יוסי, דני, הכל אותו דבר אצלכם. תגיד, יש מצב אתה מסדר לי איזה אחות שלך? איזה שחרחורת, אמנייה נמוכה כזאת, מטולטלת, עיניים חומות. אך, אין על הישראליות זורמות אלה. סליחה, אבל אני לא תימני, אני עיראקי, יש הבדל מהותי, אנחנו... בסדר, מה זה משנה? כולנו נוצרים! האמת שעוד לא עברתי הטבלה באופן רשמי. אוכי רוסיה! עשית צבא אדום בכלל? די! אני לא מוכן ליחס הזה יותר! אתם לא יודעים מה אני עברתי! אתם יודעים מה זה שנגמר החלב סויה וצריך לעבור לרגיל? אתם יודעים מה זה שהבטיחו לכם 70 מגה ואתם מקבלים רק 50? באמת? אתה יודע מה זה שטכנא אומר לך בין 1 ל-3 ובסוף הוא בא ב-4? וואלה. שאתם מגלים שהדבר הכי טוב שיש לראות בטלוויזיה זה ערוץ 9? זה באמת הדבר הכי טוב שיש בטלוויזיה! תודה על התמיכה. אגב, שכחתי לשאול, יש לכם נשק? נשק יש! יש!